שהם עשו בהתראה של שבוע, להכין את התערוכה ללשכת המנכ"לית ולשכת השרה. עם כניסתי לתפקיד, שיתפתי בחלום. רציתי שמשרד החינוך יציג תערוכות של תוצרי תלמידים. היום אתם הגשמתם לי את החלום הזה. תודה לכל התלמידים האומנים הצעירים ששלחו יצירות מרגשות. ביקשו ממני לבחור, לא יכולתי לבחור. לקחתי את הכל, כי כל יצירה פשוט מרגשת ומבטאת עולם מלא של האומן שלה. תודה רבה למורים שתרחו והדריכו את התלמידים. חיים עשירים באומנות, חיים עשירים ביצירה, אל חיים בעלי ערך מוסף שלא דומים לחיים של אדם שאין לו יצירה ואין לו תרבות ואין לו אומנות בחיים שלו. והאפשרות של מערכת החינוך לאפשר לילדים להביא את עצמם לידי ביטוי ביצירות כל כך מרגשות, ושלנו היום פה במשרד להציג אתכם כמו כל אומן גדול במוזיאון הכי גדול בעולם, זה רק מראה עד כמה אנחנו מייחסים חשיבות ליצירות, לאומנות, וכמה אנחנו מעריכים את העבודה שמתבצעת על ידי צוותי החינוך שמלווים המורים לאומנות ואת הצוות במשרד. ותודה רבה לכם. כל מי שיבוא לכאן יחווה את החוויה האומנותית שהשארתם בה את חיינו. תודה דלית שהזמנת אותנו, זאת גאווה וכבוד גדול בשבילנו. תודה רבה. תודה רבה.